Want to speed up your language learning? Get access to all of our best PDF cheat sheets for free. Just click the link in the description and sign up for your free lifetime account right now. You look great. אתה נראה נהדר. אתה נראה נהדר. Can you come back later? תוכל לחזור מאוחר יותר? תוכל לחזור מאוחר יותר? Sorry, we're completely booked. מצטער, כל המקומות הוזמנו. מצטער, כל המקומות הוזמנו. We'll give you a call. אנחנו נתקשר אליך. אנחנו נתקשר אליך. Is the water too cold? המים קרים מדי? המים קרים מדי? Is this your first time with us? זו הפעם הראשונה שלך כאן? זו הפעם הראשונה שלך כאן? It looks great. זה נראה נהדר. זה נראה נהדר. I have no money. אין לי כסף. אין לי כסף. I want to go here. אני רוצה להגיע לכאן. אני רוצה להגיע לכאן. I'm looking for this place. אני מחפש את המקום הזה. אני מחפש את המקום הזה. It takes 3 to 5 business days. זה מגיע תוך 3 עד 5 ימי עסקים. זה מגיע תוך 3 עד 5 ימי עסקים. I'd like to exchange money. אני רוצה להמיר כסף. אני רוצה להמיר כסף. I'd like to make a withdrawal. אני רוצה למשוך כסף. אני רוצה למשוך כסף. I'd like to make a deposit. אני רוצה להפקיד כסף. אני רוצה להפקיד כסף. Sign here, please. חתום כאן בבקשה. חתום כאן בבקשה. Go back. חזור לקודם. חזור לקודם. I'd like to open an account. אני רוצה לפתוח חשבון. אני רוצה לפתוח חשבון. Does this hurt? זה כואב? זה כואב? I have a cough. יש לי שיעול. יש לי שיעול. I have a stomach ache. יש לי כאב בטן. יש לי כאב בטן. I have a headache. יש לי כאב ראש. יש לי כאב ראש. I have a fever. יש לי חום. יש לי חום. About 2 weeks. בערך שבועיים. בערך שבועיים. Is there something wrong? האם הכל בסדר? האם הכל בסדר? I'm here to visit family. באתי לבקר את המשפחה. באתי לבקר את המשפחה. I'll stay at the Central Hotel. אתארח במלון סנטרל. אתארח במלון סנטרל. It will snow on Friday. ירד גשם ביום שישי.
ירד גשם ביום שישי. Tomorrow will be sunny. מחר יהיה בהיר. מחר יהיה בהיר. What's the temperature? מה הטמפרטורה? מה הטמפרטורה? Is it hot in the summer? חם שם בקיץ? חם שם בקיץ? What's the weather like in winter? איך מזג האוויר בחורף? איך מזג האוויר בחורף? There will be heavy rain in the evening. ירד גשם כבד בערב. ירד גשם כבד בערב. A storm is coming. תגיע בקרוב סערה. תגיע בקרוב סערה. It will rain in the afternoon. ירד גשם אחר הצהריים. ירד גשם אחר הצהריים. What bad weather. איזה מזג אוויר נוראי. איזה מזג אוויר נוראי. It's been raining all day. ירד גשם כל היום. ירד גשם כל היום. So, what's new? אז מה חדש? אז מה חדש? What are you doing tomorrow? מה אתה עושה מחר? מה אתה עושה מחר? How is your day? איך היה היום שלך? איך היה היום שלך? Where is everyone? איפה כולם? איפה כולם? What's for dinner? מה יש לארוחת הערב? מה יש לארוחת הערב? Call me if you need anything. תתקשר אליי אם אתה צריך משהו. תתקשר אליי אם אתה צריך משהו. I'll be back tonight. אחזור היום בלילה. אחזור היום בלילה. Do you need anything? אתה צריך משהו? אתה צריך משהו? I'm leaving now. אני יוצא עכשיו. אני יוצא עכשיו. There's no toilet paper. אין נייר טואלט. אין נייר טואלט. The TV isn't working. הטלוויזיה לא עובדת. הטלוויזיה לא עובדת. Do you have a reservation? הזמנת מקום? הזמנת מקום? I have a reservation. יש לי הזמנה. יש לי הזמנה. How many people? כמה אנשים? כמה אנשים? Want to speak real Afrikaans from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at afrikaanspod101.com. I'm sorry. אני מצטער. אני מצטער. Don't worry. אל תדאג. אל תדאג. It's okay. זה בסדר. זה בסדר. Please? בבקשה. בבקשה. Please forgive me. אנא סלח לי. אנא סלח לי. I really appreciate it. אני מאוד מעריך את זה.
אני מאוד מעריך את זה. Thank you. תודה. תודה. You're welcome. על לא דבר. על לא דבר. Make yourself at home. תרגיש בבית. תרגיש בבית. Hello. שלום. שלום. Good morning. בוקר טוב. בוקר טוב. Goodbye. שלום. שלום. Long time no see. הרבה זמן לא התראינו. הרבה זמן לא התראינו. Good evening. ערב טוב. ערב טוב. Sorry to keep you waiting. מצטער שחיכית. מצטער שחיכית. Wait a moment. אנא Hello? הלו? הלו? Really? באמת? באמת? Help. עזור לי. עזור לי. I don't like it. אני לא אוהב את זה. אני לא אוהב את זה. I like it. אני אוהב את זה. אני אוהב את זה. Delicious. טעים. טעים. Awesome. גדול. גדול. What is it? מה זה? מה זה? Where are you from? מאיפה אתה? מאיפה אתה? How old are you? בן כמה אתה? בן כמה אתה? What's your phone number? מה מספר הטלפון שלך? מה מספר הטלפון שלך? What time is it? מה השעה? מה השעה? This is for you. זה בשבילך. זה בשבילך. I'm good. טוב לי. טוב לי. How have you been? איך הולך איתך? איך הולך איתך? How are you? מה שלומך? מה שלומך? Nice to meet you. נעים מאוד. נעים מאוד. It's difficult. זה קשה. זה קשה. Once again, please. עוד פעם בבקשה. עוד פעם בבקשה. I don't understand. אני לא מבין. אני לא מבין. Slower, please. יותר לאט בבקשה. יותר לאט בבקשה. It takes about 30 minutes by train. ברכבת לוקח בערך 30 דקות להגיע. ברכבת לוקח בערך 30 דקות להגיע.
I want a bottle of water. אני רוצה בקבוק מים. אני רוצה בקבוק מים. I live in Los Angeles. אני גר בלוס אנג'לס. אני גר בלוס אנג'לס. My vacation starts in 2 weeks. החופשה שלי מתחילה בעוד שבועיים. החופשה שלי מתחילה בעוד שבועיים. I've changed. השתניתי. השתניתי. I won't do it again. לא אעשה את זה שוב. לא אעשה את זה שוב. What are you doing this weekend? מה אתה עושה בסוף השבוע הזה? מה אתה עושה בסוף השבוע הזה? I'll have time next week. יהיה לי זמן בשבוע הבא. יהיה לי זמן בשבוע הבא. I'm busy this week. אני עסוק השבוע. אני עסוק השבוע. Ready to start? מוכן להתחיל? מוכן להתחיל? I love you. אני אוהב אותך. אני אוהב אותך. You're handsome. אתה נראה טוב. אתה נראה טוב. Would you like to dance? רוצה לרקוד? רוצה לרקוד? Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.